ושמחתי הרבה, הרבה דברים טובים, הרבה דברים טובים קורים. למי שמכיר אותי מההתחלה, מי שיודע מאיפה אני באה, מהאינדי, מהאלטרנטיב, מהאחי, ולעשות הכל לבד, בלי מנהלים, בלי אנשים, בלי כלום. טירוף, הדברים שקורים, מי זה שנכנס לנו שיר הגלגלצ, זה די סיוע כזה. בדיוק היום, אתמול, אני כבר לא זוכרת, פרסמתי שאני הולכת, זה בכלל הזה, אני הולכת להופיע בפאקינג בית הנשיא. ומה שמגניב זה שאני הולכת להופיע שם עם לצד המון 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 אמנים שהם כזה סופר מסחריים, מירי מסיקות כאלה. זה עשוי בפני עצמו, אני לא אכנס לזה. אבל סתם, אני מרגיש כזה, אתם יודעים, כאילו מלחמה של המון המון שנים שאני מלחמת בקטע של לעשות שינוי וללכת עם האמת שלי ולהיות נאמנה למי שאני ולעשות מה שאני מאמינה בו. וזה כיף, ממש, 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 ממש. אז שיר הבא, אולי תפירי אותו. מאיפה שהוא? You got me all the time.